מלא את הבשר, אני מחממת שמן קנולה, משהו כמו שתי כפות. השמן מתחמם לו. יש לי כאן שתי בצלים בינוניים שחתכתי אותם לקוביות ככה בינוניות. אני מטגנת את הבצל עד שהוא זהוב, לערבב מדי פעם שהוא לא יישרף. אני רוצה צבע זהוב יפה, ואחר כך נוסיף את שאר החומרים. אחר שהבצל הזהיב לו, אני מוסיפה פפריקה מתוקה, משהו כמו כפית. מי שרוצה להוסיף שום לפני התבלינים, לשים שן שום מוכה ולטגן אותה שהיא לא תישרף משהו כמו חצי דקה. אני מוסיפה כחצי כפית של כמון. לא לשרוף את התבלינים. יש לי כאן הודו טחון, יש לי חצי קילו הודו טחון, אתם יכולים גם עם בקר. אני מוסיפה. מוסיפה חצי כפית מלח, טיפה יותר, להיזהר עם ההמלחה, כי יכול להיות שהבשר הוא מוכשר, אז הוא די מלוח. להיזהר לטעום. אני שמה גם פלפל שחור או גרוס או תבלין של פלפל, מה שיש לכל אחד בבית. מערבבים על אש גבוהה עד שהבשר טיפה מלבין. משהו כמו דקה, דקה וחצי עד שתיים, תלוי באש שלכם. זהו, המלית מוכנה. אני מיד אני אוסיף פטרוזיליה קצוצה כחצי כוס. מי שלא רוצה יכול לוותר, אבל לפי דעתי זה מוסיף. אני עכשיו מוסיפה חצי כוס של פטרוזיליה שקצצתי. זהו, המילית שלנו מוכנה, אני פשוט מקררת אותה לפני שאני עובדת איתה. וזהו, יש לכם מילית טעימה של הודו, אפשר עם בקר או עם עוף, מה שאתם אוהבים. מרסק אותו, אפשר להוציף מרסק אותו עם מזלג או מועך פירה. אפשר להוסיף בצל מטוגן זהוב יפה, מלח פלפל, קצת שמן. אני עושה בשיטה ישנה של בורקס שפעם הכינו מתוך שקית של תפוחי אדמה מוכן, שקית פירה מוכן. אני פשוט לוקחת כף קדושה, שמה על החלק שהוא לא חתוך, זה החלק הלא חתוך כאן,
ואני מקפלת מעל את החלק עם הפסים שחתכנו קודם. אני מהדקת את השוליים היטב, שזה לא יפתח בזמן האפייה, בצורה הזו. עוד פעם אני אראה לכם עוד אחד. אנחנו בצד שלא מסומן את המלית, מעל מקפלים את הצד שהוא חתוך ומעדקים היטב את השוליים. זהו, מה שעושים זה מפזרים, מורחים ביצה, ביצה קצת מדוללת עם מים, מפזרים סומסום ואופים את הבורקס בחום גבוה של 180 מעלות עד אשר הצבע הוא זהוב יפה, וכמובן הבצק צריך להיות אפוי ולא נע. עכשיו אנחנו נכין עוד, אפשר לעשות את זה יותר קטנים, מי שלא רוצה מנה כזאת גדולה יכול לעשות מנה יותר קטנה. עכשיו אני אכין גם באותה צורה את בורקס המלית בשר שלנו. זה הבצק, אני יכולה לחתוך טיפה יותר קטן ל-5 סנטימטר, זה גם טוב. כמובן מסמנים את החצי, לא חותכים, ומסמנים קווים באלכסון. אני מניחה כף של המלית של ההודו עם הבצל והפטרוזיליה והתבלינים, כף מלאה. ואני באותה צורה אני סוגרת, מעבירה את החלק שחתכתי באלכסון, מעבירה אותו מעל המלית וסוגרת. מהדקת היטב. גם אני מורחת ביצה טרופה עם מעט מים ומפזרת סומסום. באותה שיטה אני אופה ב-180 מעלות חום גבוה עד אשר הבורקח זהוב, וכמובן הבצק שיהיה אפוי היטב. ואני אגיש את זה עם רוטב הפטריות שהכנו, רוטב נוסטלגי וטעים, ופשוט זה מנה מעולה, טעימה של פעם נוסטלגית ועושה טוב על הלב. אני עכשיו מורחת את המאפים עם ביצה קצת מדוללת עם מים, יפה ככה מסביב. אני מפזרת קצת סומסום. זהו, אז כמו שציינתי אני אופה את זה בחום גבוה, 180 מעלות, משהו כמו 25-35 דקות, כל אחד לפי התנור שלו, עד שהמאפה מזעיב והבצק מוכן ולא נע.
ויש לכם מנה נהדרת להגיש עם הרוטב הפטריות שהכנו קודם. לרוטב הפטריות יש לי כאן סיר שחיממתי אותו, אני שמה פנימה שתי כפות של שמן קנולה. השמן כבר חם כי הסיר היה קודם והתחמם על האש, ככה שזה חוסך לי. לקחתי שתי בצלים גדולים, שני בצלים גדולים, חתכתי אותם לקוביות די גסות. אני מטגנת אותם תוך כדי ערבוב מדי פעם עד אשר הבצלים קצת זהובים ורקים, ואז אני מוסיפה את הפטריות ושאר החומרים. לאחר כמה דקות של ערבוב הבצל הזיב לי, אני מוסיפה קופסה של פטריות שלמות, ציננתי אותה כמובן, וקופסה של פטריות חתוכות אני סיננתי, ולאחר מכן אני סחטתי אותם ואני מוסיפה את זה לתבשיל. אני מערבבת משהו כמו חצי דקה. יש לי כאן כשש כוסות של מים מסוננים או מי ברז אם אין לכם כלור. אני מדדתי בכוס פלסטיק לשתייה קרה, אני מוסיפה פנימה. מי שחושב שהוא צריך להוסיף עוד מים, אם זה יותר מדי סמיך, אז אפשר ניתן להוסיף עוד כוס. אני רואה שיש לי הרבה חומר ולכן אני אוסיף עוד כוס מים, וזה יהיה 7 כוסות. עכשיו אני מוסיפה פלפל שחור, פלפל שחור גרוס או מה שיש לכם בבית. יש לי מרק בטעם עוף, אם אתם רוצים מרק עוף לא בטעם ניתן לשים. אני שמה משהו כמו כפית, כי זה רוטב נוסטלגי והשתמשו באבקות מרק אז, וזה מאוד טעים לפי דעתי, למרות שיש כאלה שלא משתמשים באבקת מרק. לאחר מכן אני פשוט מרתיחה את כל הרוויחה הזאת משהו כמו 5-6 דקות, ואני איתם אם יש מספיק מלח תבלינים, ולאחר מכן אני פשוט אסמיך אותה עם קורנפלור. לאחר כ-5 דקות, 6 דקות של בישול של הרוטב, אני לוקחת או קערה או כוס, אני לוקחת קורנפלור, אני שמה משהו כמו 5-6 כפיות, 3, 4, 5, 6. עכשיו אני מדללת עם כחצי כוס מים, שמתי בכוס חד פעמית, מערבבים היטב שאין גושים,
אני אעבור לכף הבישול. עכשיו מה שאני עושה, יש לי כאן את הרוויחה של הפטריות עם הבצל, עכשיו אני רוצה להסמיך אותה. אז היא רותחת לנו, אני הוספתי גם עוד קצת מלח כי היה חסר. אני מוסיפה תוך כדי בישול את הקורנפלור המדולל, אבל זה יש מצב שלא צריך את כל כמות הקורנפלור. תוך כדי ערבוב אני רואה שזה מסמיך לי, אני צריכה משהו שזה יהיה סמיך אבל עדיין נוזלי, שזה יישאר כמו רוטב. אז יכול להיות שיש צורך בכל הקורנפלור, יכול להיות שלא. תוך כדי, הנה זה כבר מתחיל להסמיך לי. עוד טיפה. זהו, אני טיפה נותנת לזה לרתוח. הנה הרוטף שלנו מוכן, זה רוטף שהוא סמיך אבל עדיין ניתן לצקת אותו כרוטב. עכשיו במקרה ושמתם יותר מדי קורנפלור, אז אפשר להוסיף עוד מים וככה זה מדלל את כל הרוויחה. זהו, הנה הרוטב כבר הסמיך. אני רוצה להוסיף קצת צבע, אז אני אוסיף קצת שמיר או פטרוזיליה, קצוצים או שני, משהו כמו חצי כוס. זהו, יש לנו רוטב של פטריות ובצל. עכשיו כשמאחסנים את זה במקרר, הרוטב מסמיך לנו באופן טבעי כי זה קורנפלור. אז מה שעושים כשרוצים לחמם את זה, מוסיפים עוד קצת מים ואז מחממים את זה או על פלטה של שבת או על הגז, על אש לא גבוהה שזה לא יישרף, ומגישים. בורקס חתונות טעים ונוסטלגי במלית של בשר או תפוחי אדמה, מוגש ברוטב של פטריות עם בצל, טעים ומנחם, קל הכנה ועושה ממש טוב על הלב.